שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. היום בערוץ יש לנו את השואב הרובוטי השוטף, Dreamy W10, מבית Dreamy כמובן. ואיזה כיף שסוף סוף יש לנו שואב אבק רובוטי ששוטף באמת את הרצפה. כי ה-Dreamy W10 לא רק מעביר מטלית, הוא כולל שתי מברשות מסתובבות שצמודות לרצפה בעוצמה חזקה ומסתובבות 180 פעמים בדקה, מה שממש עוזר לקרצף ולנקות בצורה מצוינת את הרצפה. ואם זה לא מספיק, בניגוד לשואבים רובוטים אחרים שמעבירים את אותה מטלית בכל הבית, הדרימי W10 גם חוזר לעמדת הטעינה, מנקה את המברשות וחוזר שוב לשטוף את הבית מאותה נקודה שבה הפסיק, כך שתמיד המברשות יהיו נקיות ולא סתם ימריחו לכם את הלכלוך בכל שטח הבית. בסיום העבודה, הדרימי W10 חוזר לעמדה, מנקה שוב את המברשות שיהיו נקיות לשטיפה הבאה וגם מייבש אותן כדי למנוע תחב, חיידקים וכמובן ריח לא נעים. לכם נשאר רק לרוקן את מיכל המים המלוכלכים ולמלא לו מדי פעם מים נקיים במיכל המתאים. ואם יש לכם בבית שטיחים או כל אזור אחר שאתם פשוט חוששים להרטיב, אל תדאגו, אפשר לסמן לדרימי W10 אזורים אסורים לשטיפה על גבי המפה. הוא פשוט לא ייכנס לאזורים האלו בזמן שטיפה. כרגע על המפה לדוגמה אני מסמן בריבוע סגול את אזור השטיח שיש לי בסלון, והדרימי W10 לא ייכנס אל השטיח, לא ייכנס לאזור שסימנתי בזמן שטיפה. הדרימי W10 נמצא אצלי בבית בשימוש קבוע בתקופה האחרונה וממש חיכיתי שיגיע. ראיתי לפני זה סרטונים שלו ביוטיוב ופשוט לא האמנתי שהוא באמת יעשה את העבודה בצורה כזו. אני מודה, טעיתי ובגדול. הוא שואב את כל הפסולת מהרצפה בעוצמה של עד 4000 פסקל וגם מקרצף את הרצפה ומנקה את עצמו על פי כמות הפעמים שתגדירו לו תוך כדי עבודה. ואם זה לא מספיק, בואו תראו איך הוא עובר את דלת הממד בלי שום בעיה. אז לינקים, קופונים וכל המידע הטכני כרגיל יופיעו לכם בתיאור למטה מתחת לסרטון. אז יאללה, בואו נפתח את האריזה ונראה מה מקבלים בפנים. אז קודם כל האריזה פשוט ענקית. וכמה כיף לקבל אריזה ענקית. אז בתוך האריזה יש לנו את השואב הרובוטי עצמו כמובן, Dreamy W10, ואת עמדת הטעינה שלו, שהיא למעשה תחנת טעינה, עגינה, שטיפה וייבוש. על גבי הצק שלה למעלה נראה את אחוז הטעינה של השואב, ושתי כפתורים המאפשרים להתחיל שאיבה, או לקרוא לשואב לחזור חזרה לעמדה. בתוך עמדת הטעינה יש לנו שתי מיכלים של מים. מיכל מים נקיים עד 4 ליטר, ומיכל מים מלוכלכים שיכול להכיל גם הוא עד 4 ליטרים של מים מלוכלכים. המיכל השחור זה המיכל של המים המלוכלכים, המיכל בצבע תכלת זה מיכל המים הנקיים. אז מה עוד יש לנו באריזה? זוג מברשות לקרצוף הרצפה, מברשת צד בעיצוב חדש ויעיל יותר המתחברת בלחיצה, ספרון הוראות הפעלה בכל השפות, עברית, ערבית, רוסית, אנגלית וכדומה, כבל טעינה לעמדת הטעינה שמתחבר אליה מאחור, וכלי ניקוי להסרת שיער שנתפס במברשת, וניקוי כללי של אבק שמצטבר לכם על השואב. על גבי השואב בחלק העליון תמצאו שלושה כפתורים. השמאלי זה ניקוי נקודתי. במקרה שאתם רוצים שהשואב ינקה שטח של 5 מטר מרובע בלבד, לוחצים על הכפתור והשואב מנקה שטח של 5 מטר מרובע. באמצע יש לכם כפתור של הדלקה או כיבוי של השואב, והכפתור הימני, כפתור חזרה לעמדת הטעינה. בנוסף יש את ראש הלייזר המאפשר לשואב ניווט מדויק בבית. רגליים של שולחנות וכיסאות לא מהווים בעיה עבורו ולא צריכים להרים או להזיז שום דבר. כשנפתח את מכסה השואב נמצא בפנים את מיכל איסוף האבק. זהו מיכל של 450 מיליליטר ובתוכו נמצא פילטר רפא הניתן לשטיפה. ליד מיכל הפסולת תראו נורית דולקת, זו שבצבע כחול, כסימן לזה שהשואב מחובר לרשת הביתית.
לידה יש כפתור קטן שאפשר ללחוץ עליו עם סיכה, וזהו בעצם כפתור האיפוס של ההגדרות של השואב, אם תרצו לאפס את ההגדרות. בחזית השואב אתם יכולים לראות את הבמפר, שמונע בעצם נזק מהתנגשויות ברעיתים עדינים. מסביב יש עוד חיישנים, כמו זה שאתם רואים כרגע. כל החורים הקטנים כאן זה פתחים של הוצאת אוויר, והלוחיות מתכת זה בעצם הלוחיות שמתחברות לעמדת הטעינה ומאפשרות את הטעינה של השואב. אז אם במקרה בעתיד יהיה לכם בעיה בטעינה, תראו שהלוחיות האלה נקיות ולא מלוכלכות, לא יצטבר עליהן קורוזיה או משהו כזה. ואם לא שמתם לב עדיין, אז הצורה של הדרים EW10 חצי עגולה וחצי מרובעת. דבר זה מאפשר לו לנקות טוב יותר בפינות הבית, וזה בניגוד לשואבים רובוטים עגולים לחלוטין, שקצת מתקשים עם פעולה זו. ומה יש לנו בתחתית? מברשת צד אחת עם שערות סיליקון זהה למה שיש בדגמים של האי-רובוט. היא נשלפת, לא צריכים לחבר אותה עם שום בורג או משהו כזה, היא נכנסת בטיפה לחץ ומתחברת למקום. במרכז השואב תמצאו מברשת רולר ראשית, משולבת שיער וסיליקון. עם פתח יניקה רחב של 19.2 סנטים, מה שמאפשר להרבה לכלוך להיכנס פנימה בכל מעבר של השואב על הרצפה. בנוסף יש לשואב גלגלים מסיביים המאפשרים מעבר מכשולים, כמו דלת הממד שראיתם מקודם, וכל מיני מכשולים דומים נוספים. זה מכשולים עד כ-2 סנטימטר. יש גם גלגל מרכזי באמצע שמאפשר לשואב לכוון את עצמו. זוג מברשות נשלפות לצורך קרצוף בזמן שטיפה. אתם לא חייבים לשים אותם כל הזמן, רק אם אתם רוצים לשטוף את הבית. הן מגנטיות ומתחברות בקלות. וכמובן, סנסור עם עוני נפילה, כאן, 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 כאן וכאן, שעוזרים לשואב לזהות גובה ולא ליפול מכל מיני מדרגות ודברים כאלה. את הסקירה הזו אני מצלם אחרי שהשואב נמצא אצלי בבית כחודשיים וחצי. הנקודה שבה הבנתי שיש כאן משהו מיוחד הייתה הרגע שבו אשתי אמרה לי ביום שישי האחרון, מאמי, תפעיל את השואב הרובוטי שישטוף את המטבח. זהו, זה היה בעצם האישור הסופי שיש פה משהו מיוחד. מי שעוקב אחרי הערוץ יודע כמה שואבים רובוטים ניסיתי וכמה יש לי בבית. ולמרות שלכולם יש יכולת שטיפה כזו או אחרת, משהו ברמה הזו עוד לא היה לי מי שאוהב רובוטי. הוא פשוט משאיר רצפה נקייה, בלי למורח את אותה מטלית בכל הבית, ובלי בעיות עם מכשולים. מנקה אזור מסוים, חוזר לעמדה, מנקה את המטליות, ואז ממשיך לנקות את האזור הבא. ובסיום, גם מנקה את המטליות וגם ייבש אותן. מספיק רק מבט במיכל המים המלוכלכים כדי להבין באמת עד כמה הוא מסוגל לנקות וכמה טוב שיש את ה-W10 בבית. בהפעלה הראשונית של השואב, אחרי שתחברו אותו לאפליקציה, תקבלו הודעה אם אתם מעוניינים שהשואב יעשה סריקה מהירה לבית או יתחיל לנקות. אני ממליץ לכם לבחור את האפשרות של סריקה מהירה, הכפתור למטה שכתוב עליו Fast Mapping. זה יגרום לשואב להסתובב בבית בשביל להכיר אותו ואת החדרים שבו, אז השאירו את כל הדלתות פתוחות ותנו לו לסיים. חשוב לזכור, הוא לא מנקה בשלב הזה, אלא רק יוצר מפה של הבית להמשך. אחרי שסיים, תוכלו לשלוח את השואב לכל חדר בבית, לשאוב או לשטוף, או בכלל לנקות את כל הבית בשלמותו, מה שיותר מתאים עבורכם. למי שעדיין לא הבין, הדרים EW10 הוא שואב אבק רובוטי שיכול לעשות שלוש פעולות שונות. לשאוב בלבד, כלומר שאיבה רגילה ללא מים, לשטוף בלבד, זאת אומרת רק מברשות עם מים וללא רעש השאיבה, ואפשרות של גם וגם, זאת אומרת שטיפה ושאיבה בו זמנית. הדרים EW10 עושה את כל הניקיון לבד, ויכול לעשות את זה גם כשאתם נמצאים בבית וגם כשאתם לא נמצאים. וזה בעצם כל הכיף, נכון? כשמישהו ינקה לכם את הבית בזמן שאתם מטיילים. השליטה עליו היא מלאה ומתבצעת באמצעות האפליקציה של שיומי, שלדעתי המוצלחת ביותר בשוק ועם הכי הרבה אפשרויות ועדכונים. השפה היא אנגלית, אבל לא מסובך להבין מה רוצים לעשות, גם למי שלא חזק באנגלית. כמובן שניתן לגרום לשואב לעבוד לבד ולנקות את הבית באמצעות הלחצנים שעליו או על עמדת השטיפה, עמדת הטעינה, אך אלו פעולות בסיסיות בלבד ואין אפשרות למשל לבחור עוצמת שאיבה או חדר ספציפי לניקיון, ואת זה אפשר לעשות רק דרך האפליקציה. אז מה בעצם אפשר לעשות באפליקציה? אני עובר פה על רשימה חלקית ותראו כמה אפשרויות מגוונות יש לכם. ניתן לבחור עבור השואב לוחות זמנים מוגדרים מראש לעבודה. ניתן לבחור אזורים של ניקיון, אזורים של שטיפה, אזורים שאסור להיכנס אליהם בזמן שטיפה, כמו השטיח למשל. מחסומים וירטואליים לאזורים שאתם בכלל לא רוצים שהשואב ייכנס, כמו המקלחת או ליד הקערה של הכלב.
ניקיון ספציפי של אזורים מסוימים, עוצמת שאיבה, מידת רטיבות של הרצפה בזמן שטיפה, כן, גם את זה אתם יכולים לקבוע, ניווט ידני, הגברת עוצמה אוטומטית של השאיבה על שטיח, מספר מפות שנשמרות בזיכרון וניתנות לשימוש בכל קומה בנפרד, זאת אומרת הוא זוכר לכל קומה את המפה הספציפית, מיפוי מהיר של הבית שאינו כולל שאיבה אלא רק מיפוי, זה אחלה פיצ'ר, זה משהו חדש שהם התחילו להכניס, אני ממש אהבתי, אמרתי לכם את זה לפני כמה דקות בסרטון. היסטוריית עבודה, שתראו את כל ההיסטוריה של השאיבה, מה הוא עשה בעבר. מצב סוללה, מברשת ופילטרים. עדכוני תוכנה לשואב שמתבצעים ברמה ממש כמעט פעם בשבוע יש עדכון לאפליקציה, ועדכוני תוכנה לשואב שממש משפרים אותו. איתור השואב, אם אתם לא יודעים איפה הוא בבית, יש לכם כפתור שאתם לוחצים עליו והשואב משמיע קול, אני כאן באנגלית. שפות שבהם השואב ייתן חיוויים, אתם יכולים לבחור ספרדית, צרפתית, אנגלית, עברית עדיין אין, אני מאמין שתהיה בהמשך. הפעלה לפי לוחות זמנים, שעות, ימים, לפי בחירתכם, וכנראה שיש עוד כמה אופציות, אבל אני מאמין שדי עברתי כאן על רוב הדברים החשובים. אז לסיכום, חברים, הדרימי W10 הוא הרובוטי שחיכינו לו שסוף סוף יבוא וישטוף באמת את הרצפה. מטליות שמקרצפות את הרצפה, שטיפה שלהן תוך כדי עבודה וייבוש בסיום העבודה, אלו בעצם הפעולות שעושות אותו כל כך מוצלח. תוסיפו לזה את עוצמת היניקה שלו, 4000 פסקל, המספיקה להרים גם ברגים מהרצפה, אתם לא חייבים להשתמש במלוא העוצמה. ניווט לייזר מתקדם ומדויק מסוג LDS, יכולת ניקיון של עד 250 מטר מרובע בטעינה אחת, יכולת לחזור לטעינה ולהמשיך מאותה נקודה שבה הוא הפסיק, וזמן עבודה רצוף של עד 3.5 שעות. מה יש לנו עוד? הפעלה באמצעות פקודות קוליות, אם יש לכם עוזרת כמו אלקסה של אמזון. יכולת מעבר מכשולים מרשימה ביותר, כמו שראיתם, דלת הממד זה פשוט משחק ילדים עבורו. קירות וירטואליים וסימון אזורים שאסור להיכנס או אסור לשטוף. אפליקציה לשליטה מלאה מבית שיומי, זו שנחשבת למתקדמת ביותר בתחום כיום, וכמובן חלפים זולים וזמינים. נוסף לכל זה, יש לנו שנתיים אחריות מלאה כאן בישראל על ידי היבואן הרשמי של דרימי בישראל, קריסטלינו, ותבינו שיש לכם כאן את הפינוק המושלם לקראת חג הפסח. אז אם יש שאלות או משהו לא ברור, תכתבו לי כאן מתחת לסרטון או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לא לשכוח בבקשה חברים לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ היוטיוב, זה יעזור לי לקבל מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ויעזור לכם תמיד להתעדכן ולראות איך הם באמת עובדים ומה הכי חדש בשוק. כמובן, לינקים לרכישה ומידע טכני כאן מתחת לסרטון. תודה רבה. מקווה שנהנתם, יאללה ביי.